אני עושה לך יום הולדת, יהיה שמח, כל השכונה תבוא. מה זה יום הולדת? יום הולדת, יהיה הפתעות, יהיה אוכל, יהיה להקה, יהיה נהדר. יום הולדת, יום הולדת. נו, אמרתי, יום הולדת. וכולם יבואו? כולם יבואו. יאה! בבקשה שיבוא. יבואו אנשים חמודי, יבואו אנשים, אני מבטיח. I know. תקראי את הפוסטרים? שלחתי סמסים, תקנתי בפייסבוק. קשרתי לאנשים. ראיתי אנשים, אמרתי להם תבואו. אולי יש משחק. אמרו שיבואו. אחותי לא מגיעה עם חברות שלהם תקועות. אין לי כלום, אף אחד לא עונה לי אפילו. קשרתי למלא אנשים. בוא, אתה יודע עם כמה דיברתי? מזל טוב! היי! אני ראשונה? כן, דנה, כבוד. אז אני אלך להזיז את האוטו ואני אחזור, בסדר? דנה, תישארי, לאן? היא הייתה מוזמנת שלי. מעולה.